שלום שירה. שלום חמוטל. הייתי פעם בשיעור נורא מעניין, ומישהי עשתה שאלון בקהל ושאלה, כמה מכם יכולות להגיד איך קוראים לסבתא של סבתא של סבתא? שלוש או ארבע דורות למעלה. מעט מאוד ידעו. זאת אומרת, כולם יודעים, אמא, סבתא, סבתא רבא, ארון נעצרות שם. כן, מהסבתא רבא אני לא יודעת. נכון? כן. ואז היא אמרה, איך אתה לא יודעות? זאת אומרת, אנחנו כאילו עם נורא משפחתי, ויש לנו המון והגדת לבנך, ואנחנו נורא מחוברים למסורת, ואופ, אנחנו נעצרות מעט מאוד דורות למעלה, אבל יש קהילות שזה לא ככה, נכון? כן, אז אני, לי יש חבר יוצא מאתיופיה, שנולד באתיופיה ועלה לארץ בתור ילד, ויש להם אילנות יוחסים, אבא שלו היה קייס של הקייסים, שזה כמו מקבילה לרב ראשי, כן. ואבא שלו שמר את כל מגילות היוחסים של הקהילה, ויש להם, הוא טוען, עד מלכת שבא. וואו. שזה הולך אחורה עד שלמה המלך. שזה מדהים. מדהים. אבל ממש היה להם, כאילו, אילנות יחסים מאוד מאוד מפורטים כדי להבין עם מי להתחתן ועם מי לא להתחתן. ובאמת, על זה הגמרא מדברת איתנו השבוע. אז השבוע התחלנו את פרק תשיעי. פרק תשיעי! כן, אנחנו שורדות את המסכת. כן, כל הכבוד תהיו חזקות. כן. אנחנו נצלח את זה. כן. אז בפרק תשיעי אנחנו בעצם מדברים על מקומות שבהם הנישואים הם אסורים. זאת אומרת שאסור להתחתן, אבל התחתנו. בדיעבד היה שם החתונה, והחתונה הזאת התקפה. בדיוק, הנישואים עדיין תקפים למרות שהיה אסור. נכון, כאילו בגלל או שזה היה אסור מדאורייתא, או שזה אסור מדרבנן, לא משנה, זה היה אסור. ואז השאלה זה, האם הזכויות של האישה בנישואים כאלו, שהם נישואים אסורים, אבל תקפים, מה הזכויות של האישה? האם זה זכויות חלקיות? האם זה זכויות מלאות? אז בעצם בפרק הזה, בפרק התשיעי, יש איזושהי חזרה על דברים שכבר למדנו בתחילת המסכת, אבל בדף פי-היי יש לנו כאן מאוד מאוד יפה, 10 יוחסים עלו מבבל. נכון, זה ציטוט ממסכת קידושין, ששם מדברים על יוחסים. קידושין סמכתת, והיא כן. והיא מופיעה גם אצלנו, לדבר על סוגי אנשים שעלו עם עזרא ונחמיה מבבל. באמת, אז 10 יוחסין, זאת אומרת, היה להם 10 קטגוריות שונות. הם שמרו את האילנות יוחסין, אבל האילנות יוחסין היו מקוטלגות. והיה 10 סוגים שונים. והסוגים היו כהנים לוויים ישראל. אז זה אנחנו פשוט. פשוט ואנחנו גם מבינות. כדי לדעת מי כהן, כדי לדעת מי לוי, איך נדע את מי להעלות לתורה. כזה. נכון. אוקיי? חללים. חללים, בן של כהן וגרושה למשל. לדוגמה, גרים, זה אנחנו מבינים, נכון. בנים של גלירים, חרורים, חרורים זה עבד משוחרר. נכון. ממזרים. דיברנו, תחזרו לבלוג על הממזרים. אוקיי, נתינים, שזה, הגמרא אומרת נתינים, זה מישהו שיש לו נתינות כמו נתין זר. נכון. זאת אומרת, גבעונים שנכנסו לתוך ארץ ישראל, לא לתוך ארץ ישראל, שנכנסו לתוך עם ישראל, נכון. ובעצם הם נתינים של גבעון. נכון. אוקיי, אז זה הנתינים, שטוקי. אז זהו, השניים האחרונים, שטוקי והסופי, שטוקי והסופי. שטוקי, הגמרא אומרת, זה ילד שלא יודע מי זה אבא שלו. ואז יש סיטואציה שבה הוא שואל מי זה אבא שלי, ואומרים לו, שטוק. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להגיד לך מי זה אבא שלך. למה? כי אנחנו לא יודעים. כן, אנחנו לא יודעים, ברוב הפעמים, ואז משתיקים אותו. והסופי, לא, את לי עולות התמונות האלה, נכון, תמיד היה בשואת הילדים ששמו אותם בכניסה לכנסייה וברחו בתוך סלסלה, כן. כזה, ילדים נטושים. ואז אתה לא יודע, לא אמא ולא אבא. זאת אומרת, אספו אותם. ילד נאסף, הוא שטוקי סופי. אז שטוקי, אנחנו כן יודעים מי האמא שלו, נכון. אנחנו לא יודעים מי האבא שלו. נכון. זה יכול להיות תרומת זרע, זה יכול להיות... לא עלינו אונס. זה יכול להיות אונס, זה יכול להיות כל מיני סיטואציות שבהם לא ברור מי האבא. נכון. והסופי זה אנחנו לא יודעים מי האמא ואנחנו לא יודעים מי האבא. זאת אומרת, בכלל אין שום אילן יחסים. זאת אומרת, הוא יכול להיות גוי, הוא יכול להיות גר, הוא יכול להיות ממזר, הוא יכול להיות... נכון. כל האופציות. נכון, ובאמת יש בהלכה התייחסות לכל המקרים האלה, ואז הם אומרים, הרבה פעמים אנחנו הולכים לפי מה שנראה. זאת אומרת, אם היה רעב כבד, אז אומרים, טוב, הוא בטח יהודי, פשוט להורים לא היה איך להכיל אותו. זאת אומרת, יש כל מיני ניסיונות בהלכה כדי להגיד, הוא בטח יהודי כשר, כי הסיטואציה הייתה נורא קשה, כי היא היה נורא נורא מורכב, ואנחנו לא רוצים להכניס אותו לרשימה שחורה. נכון, אז בעצם מה שקורה פה זה שבדף פי-היי והלאה, בדפים הבאים, זה שהם כאילו מתחילים לפרט. אז מה הסיפור? כהנים לוויים ישראלים מותרים לבוא זה בזה. לוויים ישראלים, כאילו, ומתחילים לחלק לפי הקטגוריות. אם הם לא יכולים להתחתן עם כולם, עם מי הם כן יכולים להתחתן? עם מי מותר לי להתחתן, ועם מי אי אפשר להתחתן. נכון. ב-1986 כותב הרב מנשה קליין את מקבל מכתב, והוא מכניס את זה לשו"ת משני הלכות, שו"ת מרתק, שבו שואלים אותו משפחה שימצא ילד ולא רוצה לגלות לילד שהוא מאומץ. שפעם זה היה מאוד מקובל, היום נראה לי לא עושים את זה. היום ממש לא.
אבל זה היה המשפחה שכאילו אמרה, בשימה הסיבוך, בוא נגיד לילד שהוא שלנו ואנחנו שלו והכל בסדר. והרב מנשה קליין לא פסיכולוג, פוסק הלכה, והוא כותב להם בשום פנים ואופן לא. עכשיו הוא לא אומר להם בשום פנים ואופן לא כי זה יעשה צלקות לנפש הילד, כי יום אחד הוא יגלה, הוא כותב להם מהסיבה הזאת. הוא אומר לנו, הוא אומר צריך לשמר את המשפחתיות בגלל הדברים האלה. למשל הוא אומר, אם אתם כהנים והילד לא כהן, מה תגידו לו, כן תעלה איתנו לתורה? או קוראים לך כהן? או הוא אומר, יום אחד הילד יתחתן, צריך בכתובה את השם האמיתי, צריך לדעת מאיזה משפחה הוא בא. הוא אומר, יהיה נזק מאוד מאוד גדול למשפחה, אם אתם לא תגידו לו מי הוא. ומה שמאוד יפה, הוא כותב בשוט הזה, יש ערך נורא גדול לאמץ ילדים, ויש ערך נורא גדול ללמד תורה, גם ילד שהוא לא שלך ביולוגית, הוא מדבר פה על משה ואהרון וכל הדברים האלה. זה יפה. מצד שני, בסוף הוא נותן רשימה, הוא אומר, מה למשל עם יבום וחליצה? זאת אומרת, אם ימות הבעל בלא בנים, ואז יגידו לו, אבל יש לו בן, את שמעון למשל, אבל שמעון הוא בכלל לא בן שלו, כי הוא מאומץ. הוא אומר, יש פה הרבה סיבוכים הלכתיים, חייבים להגיד לילד שהוא מאומץ. סוד זה לא טוב, בקיצור, זה מה שהוא אומר, אל תסתירו את זה מהילד. המילים האחרונות של השו"ת, הוא אומר ככה, סוף דבר, המעלים מילד המגדלו, מקור, מקור מחצבתו, גורם חס וחלילה לעבור על כל התורה מרשע ועד סיפה, כי הכל תלוי במשפחה המיוחסת. הרב מנשה קליין אומר, אדם צריך לדעת מאיפה הוא בא, אתה לא יכול לחתוך לו את השורשים ולשקר לו, והוא מצטט את הגמרא פה. ביבמות. מהמם. כן. איזה שוט יפה. כן, ואני חושבת שהיום בהקשר של המודרני, שאנחנו הרבה יותר פתוחים עם הילדים שלנו על המון דברים, אז העניין הזה, כשקראתי את הגמרא הזאת, שלמדתי אותה, זה קצת עשה לי לא נעים. אתה יודעת, אנחנו כן. לא אוהבים לקטלג אנשים. ואנחנו... ולחלק אותם לקטגוריות, כן. ולהגיד שאסור לנו להתחתן עם מישהו. ומצד בעיה. שני, יש פה משהו שהרב מנשה קליין, וגם הגמרא בסופו של דבר אומרת, אתה צריך לדעת מההורים שלך. אתה צריך לדעת מאיפה באת. מה המסורת, מה היה במשפחה, לא לטשטש את זה, לא להעלים את זה. אנחנו בעד מסורות ומשפחה, ועם כל המורכבות של הגמרא הזאת, אני מבינה את זה. כן, מקסים, יפה מאוד. אז בהצלחה לנו, בפרק 9 ביבמות. כן, שבוע טוב. שבוע טוב.